שניים בשתיים עם ראות יפעת, ורק במדינת ישראל בשבוע של תשעה באב, מתחילים כ-10 דקות כמעט לאחר חדשות, כי זה 10 דקות ראשונות של חדשות. אני ראות יפעת, איתי באולפן, קובי רואה, צהריים מצוינים, מה שלומך? צהריים טובים, ראות, נחמד, כיף. מצוין. הגעת אלינו מזיכרון הרחוקה. וואלה. כמה זמן נסיעה זה? משהו כזה כמו שעה בדרך שאני נוסע, במהירות שנוסע זה לוקח שעה. השקעה. סיפרת שאתמול היית כאן בהפגנה הגדולה, שהיא כבר שבוע שלישי או שבוע שלישי לדעתי? אני חושב שלישי, כן, אבל אני פעם שנייה שהגעתי להפגנה בתל אביב. חוץ מזה הייתי בזיכרון, יש איזה מעל קטן, ובפרדס חנה יש משהו קטן. כבר הבנתי שהמאהבה גם הגיעה לאור עקיבא ובחיפה. כן, אני חושב שזה התפשט לכל הארץ. לפי מה שאני שמעתי, לא הייתי בכל מקום, אבל... אפשר לדעתי להגיע לכל מקום. כן. אבל אתמול הייתי בהפגנה הגדולה מאוד שהייתה בתל אביב, שאני חושב שפעם ראשונה שראיתי דבר כזה גדול, מדברים על 300,000 איש, אז משהו עצום ומפחיד אפילו, כאילו מבחינת לחץ של קהל שאתה רואה, נמצא מסביבך. אחת מההפגנות הגדולות שעדה מדינתנו לדעתי. כן, כן, כן. אני אישית לא הייתי בשום הפגנה בסדר גודל כזה. איך ההרגשה? תשמעי, זה מאוד... מה הרוחות? תשמעי, קודם כל זה מאוד מרגש, כי... נכון שמדברים פה על דיור ועל גני ילדים ועל כסף וזה, אבל אני כאילו מרגיש שיש פה משהו מעבר לכך. אני מרגיש שיש מצב חדש שכאילו נמצא כאן, משהו שבא כנראה בעקבות העולם, ויש איזו דרישה למשהו חדש, ואני חושב שהתרגום שלו לא ממש נעשה, הוא עדיין אנחנו לא בדיוק יודעים לשים את האצבע בדיוק מה, כי אני לא חושב שזה המחיר של הקוטג' או של משהו אחר, שזה מצב לרצון לצאת למשהו חדש. כן, וזה דווקא מעניין, כי אני חיברתי שיר לפני חצי שנה, קוראים לשיר באותה הסירה. ואנחנו בקרוב נשמע אותו. העליתי אותו ליוטיוב דרך אגב, זה שיר היחיד שהעליתי מתוך הדיסק ליוטיוב, ולמה אני פותח עם זה? כי זה שיר שהוא מתאר את התחושות, לפחות אצלי, שאיך שאני מתרגם את המצב שאני רואה בארץ. אז בוא נשמע את השיר, ואחרי זה נדבר על התחושות. בכיף, גדול מאוד. בכיף, רות. איך אנחנו חיים בתוך בועה, מוצאים בשקר מפלט ונחמה. הלכנו כל אחד לחוד, פשוט לאיבוד. עכשיו אנחנו חיים לבד, כשהעולם נביא בדרך
יותר פשוט לא לוותר סוף הדרך בקצה הזמן אהבה תחזור לכאן בזמן הדרך בתוך הלב האור אלינו מתקרב בסוף הדרך כן, אז יש כאן משפט אחד, כולנו באותה סירה שטים, חותרים, חותרים, ומשפט משמעותי, בואו יחד נחזור לאהבה, נביא בדרך שמחה ואמונה, הגיע הזמן לדרוש יותר, פשוט לא לוותר. זה מסר שאני יכול להעביר. נשמע שזה נכון בכל תחום בערך בחיים, של בואו נחזור לאהבה וביחד בדרך שמחה ואמונה.